שלום וברכה. פרשת השבוע, פרשת שמות. הפרשה הראשונה בחומש השני מחמישה חומשי תורה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. את מי? את יעקב, איש וביתו באו. יעקב אבינו, השלישי שבאבות, בחיר האבות. 12 שבטים קדושים יצאו ממנו. אומר רבי יעקב בוחצירא שעכשיו ממש אנחנו בערב יוללותו של ראש משפחתנו הקדוש מרן אביר יעקב, רבי יעקב בוחצירא, רושם בפיתוחי חותם יעקב ראשי תיבות ייחוד ענווה קדושה וברכה. אבל למעשה זה באמת חל על רבי יעקב בוחצירא. רבי יעקב בוחצירא שהיה קודש קודשים, זכה לחיבורים בכל מחמני התורה, 12 ספרים, והחיבור הידוע מכולם הוא ספר פיתוחי חותם על התורה. ולא רק הקדושה של רבי יעקב בוחצירא באה בדיוק מהמידות שמוזכרים בשם של ייחוד, ענווה, קדושה וברכה. שמר בכל צעד ושעל. הניסים ומעשי ניסים של רוב משפחתנו רבי יעקב בוחצירא וממשיך הלאה. בבנו, הסבא רבא שלנו רבי מסעוד, ואחר כך כמובן הבבא סאלי, הבבא חאקי, עטרת ראשנו רבי דוד, ויבדלו לחיים ארוכים משפחת בוחצירא שנמצאים היום. זה בזכות הדברים הללו של ייחוד, ענווה, קדושה וברכה. את יעקב איש וביתו באו במצרימה, רבי יעקב בוחצירא נקבר במצרים. מתי שרצה לעלות לארץ ישראל בפעם השישית, לאחר שכל בני הקהילה כל המפצירו בו שלא יעלה, בפעם השישית אמר להם אני כמאה רוצה לעלות לארץ ישראל. ובדרך במצרים נסתלק ונקבר שם כמובן בדם מנהור. הקדושה שהשאיר לנו זה בדיוק המסר שהוא השאיר לנו. אחד הסיפורים שמסופר על רבי יעקב בוחצירא, שפעם אחת כשהייתה בצורת קשה מאוד במרוקו, והוא בא לאחד מהשירי העירה, אומר לו, אם תיתן את הכסף שלך לכל העניים ולתלמידי חכמים, אני מבטיח לך שאתה תהיה לידי בגן עדן. הוא לא חשב פעמיים, נתן את כל הכסף שלו לרבי יעקב בוחצירא, ומשם הוא היה נותן כל פעם וכל פעם. כעבור שנתיים, רבי יעקב בוחצירא מביא לו את הכד כולו מלא באותם מטבעות, באותם כמות של כסף שהוא נתן לו, התפלא! שום דבר לא ירד מזה, אומר לו, אתה את שלך קיבלת, מספיק שנתת, ובמחשבה שלך קיבלת גם עולם הבא וגם עולם הזה. ואין ספור סיפורים. כשרבי יעקב בוחצירא, כשרצו אנשי אלכסנדריה ואנשי דמנאור להילחם, איפה הוא יקבר? הרימו אותו, הרימו את המיטה שלו, לא יכלו להזיז את הארון ברית הקודש הזה, מחמת הגשמים שהיו ונקבר בדמנאור. יהי רצון שזכותו יגן עלינו ועליכם, אמן ואמן. שבת שלום ומבורך.